היום הזה חזרנו, השבוע צוין היום הבינלאומי לתסמונת דאון, וגיטל סעדה, אמא של יאלי, איתנו עכשיו. גיטל, שלום לך, לילה טוב. שלום. גיטל, יאלי היא הבת החמישית, ולפני שנדבר על המיוחדות שלה, גם הנסיבות בהן החלטתם להביא אותה לעולם, הן נסיבות מאוד מיוחדות, נכון? נכון. יאלי הגיעה לאוויר העולם כדי להתאים להשתלת מוח עצם לאחותה, מוח עצם. וואו. שיש לה אחות שחולה במחלת דם גנטית, והייתה זקוקה למוח עצם. אז החלטנו, במקום לתעתע את כל הבית, להביא הריון מיוחד לעולם, שכביכול יהיה השמירה של האחות השנייה. שזה צריך לומר כשלעצמו החלטה ששווה שיחה נפרדת, אבל יאלי בא לעולם אחרי הריון תקין, ואז ברגע הזה שבו אומרים לכם שלילדה יש תסמונת דאון, איך את מקבלת את ההודעה הזאת? שתפי אותנו. כמו סתירת לחי עצומה, חזקה וכואבת. מהר מאוד התעשתתי, אבל השעות הראשונות היו ממש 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 קשות. אבל כשהתעשתתי הבנתי את גודלה העצומה של המתנה שקיבלתי. כן, אז המתנה וההתעשתות הזאת, סיפרת לנו קודם בשיחה המוקדמת, את מתארת שעות של דחייה במידה מסוימת, ואיך את הופכת את כל זה לחוויה שבמסגרתה את גם מלווה היום הורים שנולדו להם ילדים עם תסמונת דאון, אז תתארי לנו ככה בשני משפטים את התהליך הארוך הזה שאת עושה עם עצמך, וגם עם ההורים היום. השעות הראשונות היו מאוד קשות, כי קיבלתי ילדה שלא ידעתי מה זה תסמונת דאון, מה חבוי מאחורי צמד המילים האלה, וגם כי ההיריון הזה היה היריון של תקווה, והתקווה התפוגגה בשנייה שאמרו את צמד המילים האלה, אבל אני באופי שלי בן אדם שרואה את חצי הכוס המלאה, אז החלטתי להפוך את הלימון ללימונדה, ולקחת את צמד המילים המפחיד שמרעיד את השיח הרפואי, שאפילו מפסיקים הריונות שלו, ופשוט ללכת איתו כמסע לחיים, לקחת את הילדה שלי ואיתה ללכת יד ביד למסע לחיים. גיטל, ובסוף זה מה? זאת הבעיה שלנו, המבוגרים, האופן שבו אנחנו מתייגים את הילדים המיוחדים האלה, שגדלים אחר כך להיות אנשים מיוחדים? לגמרי. ילד לא מזהה ילד מיוחד. כל הילדים שווים. ילד לא מזהה ילד עם עיניים מלוכסנות, ילד לא מזהה ילד עם צוואר שטוח, ילד כן מזהה ילדים במצוקה, ילד שנופל, ילד שבוכה, אבל ילד מיוחד, ילדים לא מזהים בעיניים שלהם. המבוגרים הם אלה שהם הבעיה האמיתית. כן. בקטלוג, בתיוג, בבורות. גם אני פחדתי פעם מתסמונת דאון, הייתי נרתעת מהם. וכנראה שקיבלתי את המתנה הזו כדי לתקן, וואו. כדי להבין את הגודל וכדי לשנות את העולם ביחד עם יאלי. וספרי לנו קצת על יאלי היום, מה קורה איתה, באיזה מסגרות היא נמצאת? יאלי היום בת 6.5. כן. היא נמצאת בגן רגיל, משולבת בחברה רגילה. וואו. עם ילדים רגילים. איזה יופי. לא ילדים עם תסמונת דאון ולא ילדים מיוחדים. יאלי לא מתחברת לילדים מיוחדים, כל החברים שלה הם חברים בני גילה. אחר הצהריים היא משחקת עם ילדים שאין להם תסמונת דאון, ואין להם שום צורך מיוחד אחר בעולמנו. היא ילדה מיוחדת, היא ילדה של אהבה, היא ילדה של חיבוק, היא המטען האנושי של הבית שלנו, היא התרופה של כולם, לכולם. גיטל סעדה, תודה רבה לך על השיחה הזאת, חיבוק ליאלי מאיתנו, תודה רבה. תודה רבה לכם.